איזה השם יזמור, זה נממשיך, איליכס בייס הכנסס, סימן קופנום בייס, שלא ליסטור שום בייס הכנסס, ובי סעיף אחד. זוג דמי חבו, מיתונישט צונמן אשול. זוג דמי שתברורו, הוא עדינה בסמדרש, בין של יוחיד, בין של רבים. ונדוסיס קלור, אסתום מוביל סתם צונמן אישול, נשטוף צובו אין רגץ אנדרש, זה עבד את אומנישט. נור אפילו זוג דמי חבו, אין סויסרים בייס הכנסס, כדי ליבניס בייס הכנסס אחר. דוסייסט, אביל דו צונמן כדי דו אוף דם פלאץ, בוין השנר השול, הבסר השול, עוד אביל נמן די שטיינר פרנשול, כדי צובוין די שטיינר נרגץ אנדרשט, ונאפיל אביל אז בוין בגוידל פר ויויפי תומנשט, שמו יער עליהם אוינס שלא יבנו אחר, ונזלשטיין אונקין שול. ונא די נמן השול אסמחפה בסמדרש, אפליס דקדו שיסגרסה בתניסים מקוף נוגימל, תורמן איך נשמו איסותם, זל בליים אונקין שול. שריים די אחרוין, אם הוא עדין הזו מגידונגי נשול לזמן, und da ich um Lieskor und Ergetz anders, tun sie nicht, abmachen die Schreis von da, fahren sie gedingen an einen Platz. Steht in die Woche, sagt der Mr. Bro, auf viele sich in alles Grey, die ganze Geld für die neue Schule, liegt schon mal in Gabe, auf viele Menschen, die kämpfen die Steine, mit die Keures, alle Zorcher, bin im Buchonim, tun wir nicht, was? Schämmer, es hat kommen am Arzt von Pidio in Schwuim, wo es sehen, mit denen sind wir kaufen und geben, auf viele Fahrt war mit zwei, verkauft man nicht gerade wohnen mit Keures, was man die Käfer bis in Knesses. פידיון שבויים, אין לו חמיצווה גדוי לו כפידיון שבויים, עוד ממירה המדף נתק יצוק ומצולם ומפקי פעל לזה, אך מלבלי מונקי שול, פרפר תורמנישט עוד מחני שול. ונאפילה זומר גץ אנדרש אבו צודה ונדוויל, תורמן איכנישט. עובית זה, אז דעת צווית שול קובוע אין נשתות, וסעלה כן נרנגי דבר לי אין השול. ידעתה זה זמרת את הצונם את דישול אופצו בוין האנדרה, ונדמר גדבורם אסות. ובוסי למחלקס ועוד גרמנק שמחצה שקל, עדתה זה עד בדרן. עד הגן צרכשה שיזנור, אז מטופ מחן דינאי, פנישך שו יוגן צו בוין, דיאלת אמר שו בוין, צו יוגן צו בוין דינאי, קומטו יש הדבר מנשתום כישול. ונאפיל לזום דבר אל דיארה די קשול, אבל מרום מיירס, נשען לו קובע די קשול. אבל תום הזום ביס הכנסס קובוע, יזמג מנופ מחן איפה ניבדה, ועל אפילו מצח משרה של זה מפצו בוין דינאי, אום זה דבר אל ביס הכנסס קובוע, שתוק נחשה שמת קיימו נשבוין דינאי. מעיד אותם גברו מלטה דחשה שיזה מת קיימו נשבוין דינאי, פדפד, אפילו זדה צווית השול, תורמנישט. לעניין פקיף השול, וזה נשים מקוף נו גימל, אז תום מזום צווי שול, זה בלי פקיף אין אפון דיבדה, יזדה מגרבו המעל דוויתר עשי עושר, שמו את פרישה הזה ונשקיף מנגל את האנדר שול, עוד אתה זל, תרימו דבר לאנדר שול, מגמן, זה במחלקס. יבוס תות מיוזק למחבר לו בוינים אחר תחילו, ואחר כך נוכן צוינדיק ניגן צנאי שול, סו עשרים היושון. ונאפילה מותנוך נשגידם תנדינאי כמה שנופ מחן דיאלטה, סישתו כחשש, אז שמו עושה דבר הדבר מצווה מנף מפקף נישול. אפילה בעצם, זה נשמע קוף נוגמים פפידיון שבויים, פקף מיישול אפילה נוכל סנדיקם בויין. או בנורמל גיפה נשמע מחן, נורמל גיפה מחן מגביס. זוג דמוג נבור בשיין המסס ביומין, אבל אפילה דישול יפון קרוחים, ושישתי תשמע קוף נוגמל, אז דנצמול כנן אנשו עיר נשתס פקף משום גבנה, וברגע סינה קרח, סינה אוי פשטות, יפון אוס גיבוי את הדייטה לכול על מייך תפגסט, ונפשר דו אינר ניבל וסר נשמאס כמידים מחירה, או בדו, אז מיגי את בוין עצבי את השול השתודם, ומת שגיבוי את דיני השול, איזה ועדם מסתום מכל אוי לא מרוצים, אז איץ תנוח ומבוי דיני השול, כמן אופ מחן דיאלטה, וניץ נשטיינר, ניץ נמפלץ. לקצוד הרמו החידיש, אז נישנו אופ מחן דיגנצה שול תורמן נשקוזמיים בוית נש דיני, נו, ואפילו לראות סוליסטו רק מחיצה אחס פונישול, אין ונט להרחיב אוי פונדיזייט, נא מדינא אוכן. עמדה פרד בויין די ברייטקייט בצד יאלטה, ושפטר צוברך מן דיוונט צווישן. פבוס מויס אותם, עמות מירה, המצונה מן דיוונט, ומתניש בויין סלבלי מזה השול, מתפרוץ דיקה ונט. פלאפל אף פרד אויז בויין דינאי וסמיביל צובריטן, ושפטר אופ מאחן דיוונט צווישן. המשך עשי בעזר השם דקומדי כשיר, בזדו, איזדריינטי כשיר.